ספר כל התור של רבי הלל משקלוב שקיבל שם מהגרא מהימן להגרא, והאם יש חולקים על הקבלה. הנושא מתחלק לשני חלקים. אכן אין לנו מסורת רציפה על ספר כל התורה. הוא מיוחס לרבי הלל משקלוב, אבל אין לנו דברים, כמו שאמרנו, מסורת רציפה. מצד שני, יש ספרים שברור שהם הגאון מווילנה, כגון פירושו על התורה וכו'. ויש שם דברים דומים, אלא בספר כל התור זה בהרחבה. אבל כידוע, הגאון מווילנה כתב בתמצית עצומה, ולכן אם מרחיבים את הדברים שלו, זה טבעי. אפילו פירושו על השולחן ערוך, כנראה שלא הוא כתב אלא התלמידים. הוא כתב מעט דברים, פירוש הגר"א, ספרא דצניעותא, זהו. אבל אלה דברים, מה שכתוב בספר כל התור, אפשר למצוא בספרים המיוחסים שהגר"א ברוך כתב. נוסף לכך, יש עוד שלושה ספרים שכתבו תלמידי הגר"א בארץ: יסוד המוסד, חזון ציון, עוד שלושה ספרים, לא זוכר את השם, יסוד המוסד, חזון ציון, בשלישי, מה? איך? דורש ציון. ושלושת הספרים האלה, הם אומרים אותו דבר. אז זה לא יכול להיות שכל תלמידי הגר"א מכיוונים שונים המציאו דברים שהגר"א לא אמר. מה שנכון הוא שאלה דברים שהוא מסר לתלמידיו שעלו לארץ. הוא לא מסר לאלה שנשארו שם, נו, טבעי. הקיצור, בנוסף לך, כל מה שכתוב בספר כל התור הוא הגיוני. הגיוני, מסור מקורות וכו'. מה יהיה עם המלחמה? תשובה א', לא יודעים. בשביל זה צריך להיות נביא, ואין לנו נביאים, וגם הנביאים לא ידעו את הכל, אלא רק מה שהשם אמר להם. למשל, אומר הרמב״ם בסוף בהלכות מלכים, לרמב״ם פרק י"ב, מה יהיה לעתיד לבוא ותאריכים, לא ידע אדם איך יהיו עד שיהיו, כי נבואות הנביאים סתומות וחכמים לא קיבלו דברים. זה תשובה א', לא יודעים. תשובה ב', אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ויודעים שלא יהיה חורבן שלישי. כתוב בתורה, בנביאים,
בתנאים, באמוראים, בראשונים, באחרונים, ומקורות נאספו בספר לימונת פליטנו של הרב סביטאו, המון מקורות בסוף אחד מהכחכים לא זוכר איזה. ולכן לא יהיה חורבן כמו שהיה. דבר שלישי, הגיוני, עם היושב בציון הוא עם חכם. אומנם יש חילוקי דעות, וכל קבוצה חושבת שהקבוצה השנייה טועה, אבל כל הקבוצות ביחד הן לא טועות. אף על פי שבעבר נעשו טעויות, אבל זה טבעי, אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ויעשה טעם. אבל סך הכל, אחרי 75 שנה של מדינת ישראל, וגם לפני המדינה, חזקה שאנחנו עושים מעט טעויות והרבה דברים טובים. אבל אפשר להבטיח, כי גם הסנהדרין עלו לעשות טעות, הוא מביא פר אליהם של ציבור. וגם מלך עלו לעשות טעות, רמב"ם הלכות מלכים פרק ג', דוד עשה טעות. כל אחד יכול לטעות. למדנו מאדם הראשון שגם עשה טעות. וחווה אימן. אבל סך הכל, בגדול, אנחנו לא טועים. ומה שיש חילוקי דעות, ואין מנהיג, אז מה? אני מביא רש"י, תהילי מים, למנצח לדוד להזכיר. להזכיר מה? משל המלך שכעס, הרס את הדיר, זרק את הצון, זרק את הרועה. התפייס המלך, בנה את הדיר, החזיר את הצון, ולא את הרועה, אמר הרועה ומה איתי? אמר לו המלך, זוכרים להזכיר. סוגריים, שם, הרועה זה דוד. הדברים האלה שאומרים, אנחנו בלי רועה. בלי רועה מדיני, בלי רועה רוחני. תשובה, נכון. ובלי רועה עשינו כל זה. איך הוא הצון בלי רועה? צון מעולה, נכון הצון הזה? הנה אני חבר צון. כשיבוא הרועה יהיה מאוד מעניין, אבל בינתיים, בלי רועה. לא כל דבר צריך רועה. אז העם היושב בציון עבר דברים יותר קשים לאין ערוך והתגבר, גם הפעם נתגבר. עכשיו עוד משהו לגבי רועה. יש מחלוקת בכלכלה, מה עדיף? שוק מודרך או שוק חופשי? סוציאליסטים, שוק מודרך. הממשלה קובעת את המשכורות, קובעת את המחירים וכן הלאה וכן הלאה. ניהול משותף של אמצעי ייצור, חלוקה צודקת של התוצרת. שוק חופשי, תן לזרום, תן ללכת, תן לעשות, תן לעבור. אז יהיה בלגן? לא יהיה בלגן. יש איזון בין הכוחות השונים. אדם סמית, אבי הכלכלה המודרנית, היד הנעלמה. יש יד נעלמה, הוא לא מתכוון לקדוש ברוך הוא, היה תאיסט. זה משל, היד הנעלמה שמנהלת את הכלכלה. מי זה היד הנעלמה? מכלול, הכוחות השונים בכלכלה, זה מושך לפה, זה מושך לפה, זה מייצב את הכלכלה. ולראות שאף על פי ששוק מודרך זה יותר הגיוני, בפועל איפה ששוק מודרך יש כישלון כלכלי, ואיפה שיש שוק חופשי, כמו אמריקה,
יש שגשוג כלכלי אדיר. גם בארץ. השוק הוא שוק חופשי. קפיטליסטי. ליברלי. אבל פי שדואגים לעניים, ודאי. קפיטליזם רווחתי. יש מדיניות רווחתית וזה, אבל זה שוק חופשי. אותו דבר, בעניינים מדיניים, פוליטיים, יש אומרים ככה, יש אומרים ככה, יש נעד נעלמה. פרינה הגיוני שיש נעד נעלמה. יש גם יד נעלמה אלוקית, אבל זה אמרנו קודם. לא יודעים? יד נעלמה אלוקית, יד נעלמה עובדתית, זה ארבע. שלוש, ניסיון מצטבר שאנחנו יודעים להתנהל. תקלות יש, אבל פחות מכל המלא אדמות בהיסטוריה שלו. עכשיו, זה לא אומר שלא יהיו צרות. יכול להיות צרות. לא כתוב שיהיו צרות. חבלי משיח. כי אישה ידע לך לצאה. לידה. היריון ולידה. יש גאולה, משיחה. יש עקבתא דמשיחה. עם ייסורים. כי אישה בהיריון ויולדת. מישהו כבר היה פה בהיריון? אני כן. כי אשתו כגוף. אגב, יש גברים שנכנסים להיריון היסטרי. כלומר, מרוב השתתפות עם אשתו, הוא מגלה את הסימפטומים, את הסימנים של ההיריון. בחילה, עייפות, השמנה, מרגיש בפנים. זה צדיק, זה צדיק. אז צער גידול. הרבה הרבה הריונר ורונר ויצאת עליונים. צער הריון, צער לידה, צער גידול בנים. וגם מדינת ישראל. יש צער לידה של המדינה, לא גמרה להיוולד, לא, יש צער הריון של המדינה, יש צער לידה של המדינה, יש צער גידול בנים של המדינה. אבל זה סדר עולמנו, שיש דברים שבאים בקושי, אפשר לקבל. אני אוהב לספר, אוצר הגאונים סוף סוכה. הגיע משיח, התרגשות עצומה. בא לכנסת, מפרקים את הכנסת, ממנים אותו מלך, הוא מדבר בטלוויזיה, כולם מכשירים את הכלים, זורקים את הטרף, קונים כשר, הולכים לבתי כנסת מפוצצות, הולכים לישיבות מפוצצות, לא רק זאתי, כולם, וכולו וכולו. אומר המשיח, צריך לעשות תשובה, כולם עושים תשובה. אומר המשיח, ערבים יותרים, לוקחים כל הערבים, זורקים אותם לים. לא במים הטריטוריאליים שלנו, וכולם שמחים, אומרים, הלל, בכל יום. במיוחד, תלמידי ישיבת מרכז הרב ובנותיה, שאומרים, אמרנו לכם שזה גאולה, ולא רציתם להאמין. אתם רואים? אבל פה העניין מסתבך. מצור עולמי. רוסיה, אמריקה, אירופה, מצור גרעיני. מבקים את הגבולות, נכנסים פנימה, הורגים את המשיח, לוקחים את כל עם ישראל, זורקים אותו ממדבר סעודיה, וכולם גמורים ושברים ומחוסלים. חוץ מתלמידי ישיבת מרכז הרב ובנותיה שאומרים, לפעמים בגאולה יש משבר. יש עליות, יש ירידות, יש משבר. זה נקרא, יש משבר אם לגמרי ירדת מן הפסים. לא, יש משברים, יש... תראו, מרוב שאתם
ומרוב צער אתם כבר לא יודעים מה שהם אומרים. לא, זה משבר. ואז מהלך ביתי צפוי, הקדוש ברוך הוא מביא משיח רזרבי שמגייש צבא, כובש בחזרה כל ארץ ישראל, כובש בחזרה, כובש כל כדור הארץ. ואז כולם שמחים, אומרים הלל שלוש פעמים ביום, במיוחד תלמידי מרכז הרב ובנותיה שאומרים, אמרנו לכם שלפעמים יש משברים וזה מסתדר, זה משברים על יות ירידות. כמובן זה לא כתוב בוצר הגאונים במרכז הרב וכל, אבל זה מה שכתוב. אני מביא אותו כדי שחבר'ה לא ייכנסו ללחץ. ב' הקדוש ברוך הוא יכול להביא את המשיח רזרבי תוך 5 דקות. אתה תגיד לו מה לעשות? אפילו תוך דקה, אפילו תוך שנייה. אנחנו לא יהודים. שאלה מציאותית. אוכל, אוכל. עזוב, משיח, אוכל. האם מותר לתימנים לאכול בשר בישיבה הזאת? מקווה שלא, כי יותר לאחרים. זה טוב. אלא אם כן יבוא משיח תימני ויגיד. כי התימנים דורשים חליטה. מולכים, מולכים, זורקים למים רותחים, זה עוצר את הדם שלא ייפלט. ככה כותב ברמב״ם, שחייבים לעשות חליטה. ופה לא עושים חליטה בישיבה הזאת, וכמעט בכל הישיבות. הנה זה לשון הרמב״ם בקיסור. כיצד עושה מדיח בשר משליחו מיד לתוך מים רותחים? עד כאן. אלא בפועל, אז זה מחלוקת אם אפשר או לא. אבל הרבה פוסקים מודיעים לנו שכשאכלו בבית חלטו, כשלא אכלו בבית, בישיבה או במלון, הקילו, או בסעודות גדולות או במשתאות, אין שם חליטה. גם אי אפשר, טכנית, יש ריבוי בשר. למה לא? סיבה ראשונה, לא רבים, הולכים לפי מנהג המקום. אתה אוכל את הבשר? לא אוכל את הבשר? כן, לא, תביא, לא, לא, תימני, לא, אתה תגיד, מה זה, אתה בלדי, אתה שמי, לא, אני אנטישמי, כדי שלרים. דבר שני, צריך לעשות כמנהג המקום. בכל דבר, יש סיפור שאני אוהב לספר, בתוניס, לא יודע, בבר מצווה, ברית מילה, היה תלמיד חכם שם שהוזמן ולא אכל. אמר לו בעל השמחה, כבודו לא אוכל? לא, למה? אני לא סומך על הכשרות פה. סגר את הדלת עם מפתח, לקח כיסא ואמר, או שכבודו אוכל או שאני שובר לו את הכיסא על הראש. אני אוהב את הסיפור הזה. אני לא יודע אם הוא אכל או שבר לו את הכיסא, זה לא משנה. העיקר העיקרון. אז לכן, מנהג המקום. נימוק שלישי, ערוך השולחן.
הרמב״ם יצריך חליטה רק אם המליחה הייתה המינימום שיעור מיל 18 דקות. אתה לא תימני, מה אתה מתארי? טוב, אם אשכנזי אוכל את הספרדי בפסח, מה יש לו מילה? אותו דבר, אבל האשכנזי שאוכל אצל ספרדי בפסח הוא לא חייב לאכול קטניות, יש מספיק אוכל של אשכנזים, הם עשירים, יש מספיק אוכל, הוא לא צריך לאכול קטניות. אבל קטניות שנבלעו וכו' וכו', קטניות בטלים ברוב. אז מה שבושל בסלים וכלים ובמרק ובזה וזה. אבל עכשיו אנחנו לא מדברים על הקטניות. פעם אמרה לי בחורה שאימא שלי התאלמנה והיא התחתנה עם אוכל קטניות. יש לזה צליל כמו קניבל, אוכל אדם. זה ממצא כל האישיות שלו, אוכל קטניות. מה אני אעשה בבית? טוב, הקיצור, ארוך השולחן זה רק אם הולכים זמן הילוך מיל. אבל בימינו שמים את הבשר במלח אולי שעה, אם לא שוכחים. אם שוכחים יכול להיות יותר. לכן אפשר לצרף, ולפי זה גם לפי הרמב״ם לא צריך מליחה החליטה. הרמב״ם סובר שהמלח לא מוציא את כל האדם, אז שחולטים אדם, איך נאמר, נחלט במקומו ולא יוצא אחר כך, ודם שהוא ספוג בפנים אין בעיה, תמיד יש דם. אתה חושב אתה מולך, כל אדם יוצא, תמיד נשאר קצת באמצע. קיצור, מחלוקת מנהג המקום, שיטת ארוך השולחן וצירוף, כל זה אפשר. אבל צריך לדעת שיש פוסקים תימנים שלא הסכימו עם כל מה שאמרתי קודם, והם אומרים שאי אפשר לאכול. יש אומרים שגם בחתונות הקפידו וגם באירועים הקפידו וכן הלאה וכן הלאה, ולא קיבלו סברת ארוך השולחן, ולא קיבלו הסברה שמנהג המקום, כי מנהג המקום זה רק אם הוא בא לגור פה. אבל אם הוא בא פעם אחת, אז מה הבעיה? מה? איזה מחלוקת אם לא אוכל? בודקים מה שיש לו בצלחת. יום אחד הייתי בחתונה, הושיבו אותי על יד תלמיד חכם, אומרים הוא מקובל אלוקי. אז רציתי לראות איך הוא מקובל אלוקי. שמו לו, היה בשר על הצלחת, כשאף אחד לא ראה הוא משך את הבשר, שם בשקית, הכניס לכיס, הוציא שקית אחרת עם בשר שאחד לא רואה, שם על השולחן. אני ראיתי כי ישבתי על יד המקובל האלוקי. אז הוא לא רצה לאכול ולא רצה לעשות עניינים, אז אני מודה שזה שנוי במחלוקת, אבל אפשר להקל בכלל, אפשר לצרף את הסברה שיש ראשונים שחולקים על הרמב״ם. אומנם התימנים בזה הולכים על פי הרמב״ם, אבל זה לא שהשיטות האחרות הן בטלות ומבוטלות. אם יש תימני שרוצה מה שכתוב פה, יוכל לקבל תמורת תאונת אישור תימניות, אישור תימני, תעודת תימני. טוב, מה יש לי פה? אתה גם לא תימני, מה אתה מתערב? ספרדים. ספרדים זה
זה בני אדם, נו, מה? מקום שלא מביא בשר חלק. מה אתה אומר? מקום שלא מביא בשר חלק, הספרדים לא יכולים להקל, אחד מחלוקת. במרוקו ובצפון אפריקה, ספרדים הקילו לאכול גם בשר שהוא לא חלק. א', זה מחלוקת. דבר ראשון. דבר שני, איך אתה יודע שבשר חלק הוא לא חלק? בשר חלק, זה בטוח שהוא חלק. אבל הבשר לא חלק. זה לא בשר שאתה בטוח שעשו בו דברים שהוא לא חלק. אלא הבשר החלק בודקים. אם יש שיחות בריאה וכו'. יש בשר שלא בדקו. לא בדקו, אבל אולי הוא חלק? אז אם כן, זה ספיק ספיק. ולכן נהגו לא לשאול שאלות. זה גם נושא שלישי. שנקרא, האם חייבים לחקור או לא חייבים לחקור. כמובן, אם אני אצל אדם חילוני, ודאי, חלל שבת, אני חייב לחקור. אבל אם אדם ירא שמיים הכל, אולי הוא כן קונה חלק. אבל אם הוא אמר שזה לא חלק? אם הוא אמר, איך הוא יודע? הוא היה בבוא, הוא היה בבוא. אפשר לדעת מה אתה מתערב? אתה ספרדי או אשכנזי? מה? אתה ספרדי? אתה לא אוכל יותר בשר בישיבה הזאת. ככה משתיקים אנשים. תראה, אני אומר שגם בשר שלא כתוב חלק, אולי הוא חלק. הוא לא הלך לבית החרושת, למטבחיים. וזה גם מחלוקת. לכן ככה נהגו, שאיפה שמוזמנים, לא שואלים שאלות, וזה פתרון חלק. היום כאילו שמעתי שכן בודקים, כי אז הם מרוויחים יותר כסף. עוד פעם, מה? היום שמעתי שכן בודקים, כי חלק מרוויחים עליו יותר, אז כאילו כל אחד. חלק עולה יותר כסף. כן, בודקים כל הזמן. ספרדים זה עולה כסף למדינה, זאת ספרדים. לא יודע, לא יודע. ספרדים בישיבה ישלמו יותר. לא יפה, אבל לא ישלם כלום, אבל זה... טוב, יכול להיות. אבל... אני לא יודע אם זה כל בשר. אגב, עוף אין חלק. עוף אפשר לאכול כמה שרוצים. אבל ככה נהגו. יש הרבה ספקות שמצטרפים. אבל מי שלא רוצה, טוב, אז מי שבא לחתונה שטויות. אבל מי שעולה בישיבה זה סיפור אחר. אני לא יודע מה קונים פה. מה? פה קונים חלק. אבל לא חליטה, לא חליטה, חלק, טוב. אז הנושא הזה חלק, אפשר לאכול, תיאבון.